שתי ממשלות נתניהו, אני יכול להעיד שראש הממשלה מנהל את ענייני המדינה באופן ראוי ותקין ומתוך מסירות עמוקה. ראש ממשלה לא צריך להיות מושלם והוא לא צריך לחיות בסגפנות, אבל הוא כן צריך להיות מישהו שאומרים עליו ככה צריך לנהוג. לצערי, קבלת מתנות בהיקף כה רחב לאורך כל כך הרבה זמן איננה עומדת בציפייה זו של אזרחי ישראל. אוקיי, הגיבוי בקואליציה היה מלא, גיבוי גם של כחלון, המפלגות החרדיות יצאו מגדרן ממש בגיבוי, והמקום היחידי שבו נשמעה ביקורת היא של שר חינוך נפתלי בנט. אמנם הוא אומר, כחבר בשתי ממשלות נתניהו אני מאמין לו, אני יכול להעיד שראש הממשלה מנהל את ענייני המדינה באופן ראוי ותקין, אבל כמו שאתם דיברתם, כמו שאתם אמרתם, אני לא רואה את זה באופן כל כך חמור. נפתלי בנט כן רואה את זה, מנהיג מדינת היהודים לא צריך לקבל מתנות ממיליארדרים, זו תפיסתו, תפיסתו וכולי, אבל הוא מצד התגובה הטובה ביותר שניתנה ביממה האחרונה, שהכילה את שני הצדדים האלה, שמצד אחד בא ואמרה, תקשיבו, יש נורמות שאפשר לצפות ממנהיג מדינה, הנורמות האלה לא נשמרו בסיפור הזה, זה מצד אחד, ומצד שני, כן, המלצות המשטרה הם לא סוף פסוק, בואו נחכה ליועץ המשפטי לממשלה, ועד אז אפשר לחכות בסבלנות. לא, הוא גם אמר שאני מאמין לנתניהו שהוא אדם ישר, הוא אמר, מתנות זה לא אומר שוחד. לכן אני אומר, נדמה לי שאתה לוקח גם את זה וגם את זה, התגובה היחידה... מה הוא אומר, נורמה ציבורית, זה מה, הוא עשה לו פה תרגיל אליקים רובינשטיין, הוא אומר, אני לא חושב שזה פלילי, אני חושב שזה ציבורי. על התיק הזה ספציפית, אני לא חושבת. אני כן חושבת שיש בעיה עם קדנציות, עם עובדה שבניגוד לארצות הברית, הקדנציות פה נמשכות לנצח, כמו איזה שלטון מלוכני, אוקיי? ואפשר כבר להרגיש בסביבתו של נתניהו, זה סוג של סיאוב, גם הנאום שהוא נתן אתמול, שהוא דיבר על זה שהוא סגר את ערוץ 10 אחרי שהוא הכחיש את זה, נכון? לא, הוא לא אמר שהוא סגר את ערוץ 10, נכון? לא, אבל אני מסביר. יש כבר איזו אווירה, אבל זה חן... האיש מעלה איזה סוג של אווירה שמישהו שיושב לתסה, אבל הוא סגר את ערוץ 10, כי ערוץ 10 לא עמד בתנאי המכרז שלו. יכול להיות שזה נכון מה שאתה אומר, אבל זה לא מה שנתניהו אמר אתמול. לא, נכון, הוא אמר... זו גרסה יפה, אבל היא לא שלו. לא, לא. הוא אמר משהו אחר. נכון, הוא אמר, רציתי לסגור... למה הוא רצה לסגור את ערוץ 10? לא בגלל ששידר נגד נתניהו, כי ערוץ 10 לא עמד בתנאי המכרז. יכול להיות, אבל זה לא מה שהוא אמר. וגם את ישראל היום, בסדר. אבל פה הייתם מול בנט, ואני לא מתחבר לדברים של קלמן בעניין הזה. אני חושב שאנשים צריכים לשלם מחיר על העמדה שלהם. ואם אתם עומדים לצידו של נתניהו ובנט, הוא לא פרשן, הוא לא כותב טור, בנט הוא שותף קואליציוני. אם הוא חושב שהדברים האלה לא ראויים, אז כל ביקורת שלו על נתניהו צריך לפתק את הממשלה? רגע שנייה, היו אנשים, כשאולמרט היה ראש ממשלה, שמאלנים, שישבו בממשלה שלו, ובסוף אמרו, אנחנו לא יכולים, למרות שעוד לא הוגש כתב אישום. אם בנט רוצה להיות בתפקיד הזה לבריאות, ליהנות משני העולמות, לא אוהב את זה. חכה, אבל עוד לא הוגש כתב אישום, ואצל אולמרט היה גם עדות מוקדמת של טלנסקי, אל תשכח. אני חייבת לציין שאני לא מבינה את כל השיח בשולחן הזה, ואני אגיד לכם גם למה, כי יש פה איזו תפיסה אנרכוניסטית לגבי מהי מהותו של ראש ממשלה. סליחה, מבחינתי ראש ממשלה הוא קבלן ביצוע. הוא לא הכהן הגדול, הוא לא הרב שלי, הוא לא מורה והוא לא מורה דרך. הוא צריך to deliver דברים שאני צריכה למדינה. ולא מעניין אותך מה הוא עושה, ואיך הוא נראה למה הוא דליבר למי שגיד. שנייה, אני בתפיסה הליברלית, הדמוקרטית, המודרנית, המערבית שלי, לא צריכה שראש הממשלה יהיה מופת לחינוך הילדים שלי, אני צריכה. זה לא יש מופת, השאלה היא... כמובן, כמובן, שראש הממשלה הוא אדם מושחת, הוא היום ונורא, או פושע, או עבריין מין, אז ברור שלא. אבל הציפייה הזו, להסתכל עליו כאלה, אני אגיד לך, אני אצטרף אליו, אני אגיד לך, וזה באמת, וזה ויכוח ישן בינינו, וזה בסדר. אני רואה את הדברים במישור הפלילי, פלילי או לא פלילי, ציבורי נבחן בקלפי. אדם יכול להחליט, בן אדם אחד נגעל להצביע. בקלפי, ובשיח הציבורי שאנחנו מנהלים פה סביב השולחן. אבל מותר לי לחשוב, ודאי שמותר לך, איזו שאלה. בעיניי מותר לחשוב, אני מודיע לך שאם היה לי את היכולת הכלכלית, בגלל שאני אוהב את ראש הממשלה, אני הייתי מביא לו כל יום, נוסע להביא לו קופסת סיגרים, זה היה עושה לו טוב. זה אתה מתפקידך בכובעך כמילצ'ן, ואם אתה היית בכובעך כנתניהו, היית מקבל מיליון שקל מתנות? אני לא יודע, אני עוד לא הייתי במצב שבו... במילצ'ן לא היית, אבל הייתי לך תשובה. לא, בסדר, אבל אני אומר, אני... ואם אחר כך יש חוק שמועיל במשהו למילצ'ן בצורה משמעותית, אז היית אומר, אני לא מתעסק בזה? או שהיית מתעסק בזה וזוכר? ואם הילד שלך שואל אותך, אבל אנחנו מתנהגים, אז מה אתה אומר לו? זה קבלן ביצוע, זה לא... מה אני אומר לו? נורמות התנהגות זה לא
לא בשבילנו. אני אומר לו, השאלה היא אם זה עובר, אם זה ברף הפלילי או לא ברף הפלילי. זה הכול, זה מה שמעניין אותך, פלילי או לא. הנקודה שהוא יושב לכיסא שלו כל כך הרבה זמן, שהוא כבר לא מסתובב עם ארנק, הוא רגיל לקבל מתנות, זה לב הוליוודי. הוא נרכב ברוב, הוא לא נרכב. הוא יושב לכיסא, כן. כן, הוא עושה עבודה. אתה לא יכול להתעלם מזה. אני לא מתעלם מזה. יש אומרים שגם אופק בוכריס היה מעולה. אבל הוא עבר עבירה פלילית, אופק. זה לא היה ברמה, זה לא ברמה... אנחנו מדברים דיון על עבירה פלילית. לא, חשד לעבירה פלילית. אם עבירה פלילית, אני אמרתי את זה בתחילת הדיון, אתה זוכר? עוד לפני שנה, שאלת אותי, אמרת לי, אם יוגש כתב אישום, אז מה תגיד? אמר, אם יוגש כתב אישום, גש כתב אישום. סגל, אם לא יוגש כתב אישום, היועץ המשפטי אומר שזה לגיטימי. מה יהיה? לא, אם היועץ המשפטי יוכל לעשות מקסימום, להציג דוח ציבורי.